הברית. שבהרבה תורות רוחניות ומורים רוחניים מדברים על לעשות דרך ולהגיע לשחרור מסבל. והשאלה היא, האם השחרור מסבל הוא קיים ברמה של האחדות, זאת אומרת ברמה פנימית לחלוטין שלא באה לביטוי כלפי חוץ? אם אני צריכה להסביר לך את עצמי, או שזה באמת בא ברמה של הנפרדות, יש שחרור מסבל עצמיתות. את שואלת כמה שאלות. אז אני אגיד לך בכללי, בעיקרון שחרור מסבל זה עסקת חבילה. אם אתה משתחרר מהסבל, אתה גם משתחרר מהאושר. מי שמבטיח לך שהוא יבטל לך את הסבל, הוא גם בו זמנית מבטיח שיותר לא תהיה שמחה משום דבר. זה ההיפוך שלו, אם אני לא סובל, אז אני גם לא שמח. לא מחייס, אולי אתה יכול להיות מאושר בלי כאילו שיש סבל. דיברנו על זה פעם. אבל אתה יודע שאתה מאושר. אתה יודע שאתה מאושר. אם כן, איך אתה יודע שאתה מאושר? כי אתה מחווה טיפה סבל. אבל השאלה אם יש מקום שאפשר להיות מאושר, זה לא סבל. אפשר, אפשר. אבל אז אתה לא יודע שאתה מאושר. אתה באחדות. כדי לדעת שאתה מאושר, אתה צריך לסבול. זה הבנת? קצת. מחייב? כן. אם יש טוב, בתוך החוקיות שלנו זה מחויב. בתוך החוקיות שלנו זה מחויב. כדי שאתה... אם אתה יוצא מהחוקיות הזאת, אולי יש מקום, מימד אחר, ששווה עושר, לא קשור ליחס של ה... יש מקום שבו... רגע, שנייה. רגע, אני רוצה להסביר. יש מקום שבו חוקי הלוגיקה לא עובדים, ושם אתה יכול לדעת שטוב לך, בלי שיהיה לך רע. אבל בגלל שחוקי הלוגיקה לא עובדים שם, אתה יכול להיות בטוב שטוב לך, שאתה יודע שטוב לך בלי שיהיה לך רע, אבל בגלל שאין שם לוגיקה, אז בו זמנית גם רע לך. אם יצאנו מההגדרות, ואין הגדרות, אז יכול להיות שיהיה לי טוב, ושאני יודע שטוב לי בלי שיהיה לי רע, אבל מאחר שכבר אין שם חוקים, אז גם יכול להיות שבו זמנית גם רע לך. זהו, זה מה שדיברנו. ואם אני כאילו הולך לפן אחר, אם נצא מהחוקיות של אותו ועדה, אולי אתה צריך להיות כאילו נקי. עזוב, עזוב, אל תיכנס לזה. עזוב. פיור. אני בא לך. טוב, רגע, את הבנת, אז אני מסביר אותם. קודם כל, שמשתחררים מהסבל, זה אומר שגם משתחררים מהאושר. עכשיו, אלא מה? שאם את משתחררת מהשכל, במרכאות, אז את יכולה גם להיות, את יכולה כבר הכל. אבל כשאת יכולה הכל, אז גם יש לך כבר הכל. את גם רק באושר, וגם רק בסבל, וגם רק באושר ובסבל, וגם לא בשום מקום. רק בשום מקום. מה הבנת? זה הראה לך לשאלה שלך? ואני אגיד, את שאלת משהו אחד ואמרתי משהו אחר. אבל בהנחה שמה שאני אומר זה נכון. מה עם השאלה הקודמת? כאילו, היא עדיין קיימת? היא עדיין קיימת? אפשר לעשות צעירי רקע בינתיים. תחשבים בכל, בואי תחשבים בכל. אני אקח את זה להפנמה ונראה מה אני אמרה. כי בעיקרון, שחרור מסבל. אבל מה זה שחרור מסבל? שחרור מסבל זה שחרור מרצון. שחרור מרצון. אם לא יהיה לך רצון, לא תסבול. אבל אם אין לך רצון, גם לך עושר. נכון. זה עסקת חבילה. ובעיקרון, כשאתה משתחרר מהכל, אז עכשיו קורה לך את כל הצורות. עכשיו, עשו שאתה בכלום, או שאתה בנפרדות בכל הצורות. אתה גם רק מאושר, אתה גם רק אלוהים, ואתה גם רק עבד, ואתה גם רק לא יודע מה אתה, ואתה גם רק חצי חצי, ועוד פעם בדימוי, אתה גם רק אחד, וגם רק טוב, וגם רק רע, וגם גם וגם, וגם אתה לא יודע, וגם כולם ביחד. זה שלמות, מה זה שלמות? שזה הכל, לא? הבנו? אז הסיפור הזה של חופש מסבל הוא שקרי, זאת אומרת, פשוט... לא, שיש, למה לא נכון? זה לא שקרי, זה לא חופש. זה באמת, זה מה שאתה יודע. חופש מסבל יש. אבל בחופש מסבל זה בכל חופש משמחה. זה לא רע בהכרח, כן? שלא יש ספק. לא לשמוח ולא לסבול זה לא בהכרח. אני עוד פעם, אם זה מהמקום שאני מבין אותה, שכאילו הרבה אנשים רוצים, באים לעולם הרוחני, או להתקדם בעולם הרוחני, כי הם רוצים להיות מאושרים, שיהיה להם טוב. אבל מה שהם כאילו מפספסים, או שהם צריכים קצת להתקדם כדי להבין, שאתה גם יורד מהטוב. אתה עובר למימד הבא, אבל רוב האנשים באים כדי להרגיש טוב. הטוב המוגדר. כן, המוגדר. אבל באיזשהו מקום, אם אתה מתקדם ומפתח עוד משהו, אתה מבין שזה סתם הגדרה של שיהיה לי טוב, או שאני אהיה מאושר, או שאני אהיה באקסטטי, או מקום... זה כלום, אתה, באיזשהו מקום אני יכול להגדיר, הופך להיות פיור, כלום. כאילו, זה משהו, ואז כשאתה בא ואומר שבאמת אתה כאילו משתחרר מהסבל, אתה גם לא מאושר, לאותם אנשים קשה מאוד להבין את זה, כאילו.
אתה לא מאושר מדבר מוגדר. לא, אני אסביר לך עכשיו. טוב, תגידי מה אמרת. אתה רגע, מה אמרת משפט אחרון? אתה מה אמרת? אמרתי שהשיעור של חופש מסבל הוא בעצם מרגיש לי כמו שקר. נכון, כשאומרים לחופש מסבל ומתכוונים להגיד לך ואז תהיה רק שמחה, זה שקר. כי את לא יכולה להיות שמחה באופן מוגדר בלי שיהיה לך שום סבל. אפשר להגיד לך... זה לא חופש מסבל. אפשר להגיד לך, תשתחררי מהרבה סבל ויהיה לך הרבה אושר. וגם זה לא כל כך נכון, כי האושר הוא רק פונקציה של הסבל. אתה שמח כפי כמה שסבלת קודם. אתה נהנה מהאוכל כפי כמה שהיית רעב. אין אפשרות... אם לא תהיה רעב, לא תהיה... יש פה חוקיות אבל שמטרידה אותי. כי עצם זה שיש חוקיות היא מטרידה. נכון. אבל יש את המקום של חוקיות, שאני יכול לשמוח עד אינסוף, גם בלי שלפני כן יהיה חסר לי, כמו אלוהים, הוא יכול לעשות בלי שיהיה לו חסר. אבל במקום של החוקיות הזאת אתה יכול לשמוח עד אינסוף, בלי שיהיה לך חיסרון, וזה הכי מושלם, אבל בזמנים אתה יכול להיות שתוך כדי זה גם יש לך חיסרון בסופי. כי אם אין חוקיות, אז כבר אנחנו לא מוגדרים, אז כבר הכל יכול להיות. עכשיו בוא אני אחדד לך. גם כשאומרים אין חוקיות זה סוג של חוקיות. כן. לכן זה כל ה... בן אדם נכנס לעולם של הרוחניות, במרכאות, כי הוא בעצם מנסה להפסיק לחפש. ולא אכפת לו אושר, לא אכפת לו סבל, אומר, תעזור אותי, רוצה, תשאיר אותי, כאילו, תשחרר אותי מלחפש לשנות כל הזמן. לא משנה, מבחינתי שאני אסבול, אבל אני אפסיק לרצות לשנות את זה. ואני אומר לך שיש משהו מעבר לזה, שבסוף את גם מחפשת וגם לא מחפשת. מעצם שזה אחד, את לא מחפשת. ומעצם שזה נפרד, את יודעת, מחפשת ואת יודעת שאין סוף לחיפוש. את מבינה שאין סוף לחיפוש, אבל את יודעת שהחיפוש הוא לא אמיתי, באופן מוחלט. זה כבר נגמר החיפוש. אז יש לך את שניהם. אתה גם מחפש, זה מה שאני מוכר לפחות. אני מוכר את ההבנה, את החוויה, שאתה מצד אחד באחדות, אתה לא מחפש שום דבר, הכל אחד, לא יודע שום דבר, לא מבין שום דבר, לא רואה, לא שומע, אחד, סגור, לא יודע. ובו זמנית, מה זה לך? שום שאלה, שום רצון, שום בקשה, שלמות, טוב לך, ואתה לא יודע שטוב לך, רע לך, אתה לא יודע שרע לך, מה שאת רוצה. ובו זמנית יש גם את הצמצום, שיש לי שאלות, ואני יודע שלעולם לא יהיה להם תשובות. אבל הדרך לאזן את זה, זה לידי שאני יודע שאין שאלה. אז ההבדל בין המצב הקודם, למצב שלפני, למצב של אחרי, זה בדיוק אותו דבר, כלפי חוץ יכול להיות? כלפי חוץ זה לא בדיוק אותו דבר, זה לא יכול להיות, זה אותו דבר. זה אותו דבר, כלפי חוץ. השולחן פה אותו דבר, בין אם יש אחדות, בין אם אין אחדות. זה אותו דבר, בסוף יש פה שולחן. הוא שאל אותי בהתחלה, מה נותן לנו המפגשים שלנו? הוא לא בטוח, אני בטוח שיש שולחן. מה לעשות? אני לא חכם כמותם. הוא בחור חכם. הוא כל דבר שואל שאלות. מי אמר שזה נכון? מי אמר שזה נכון? אז הוא לא בטוח. אני מרם טיפש. אני אומר, יש שולחן, יש שולחן. זה מה שאני בטוח. לא יודע, אני לא חכם כמור. אני בטוח. אתה שקרן גדול גם כן תוך כדי. למה? יש שולחן. אני לא מספיק חכם לשאול אולי אין שולחן. אתה מבין? אני בטוח שיש שולחן. עכשיו. מה, מה המשפט הקודם? אמרתי שזה בדיוק אותו דבר. שזה בעצם ממשיך כלפי חוץ בדיוק אותו דבר, והשינוי הוא בעצם איזשהו שינוי פנימי במשהו שמכיר באחדות. השאלה היא, זה לא מאמר, זה בעצם מה רציתי להגיד. לא, זה בסדר, כן. אז מה רציתי להגיד? בסוף התהליך, מה נותן לנו כל הסיפור פה? קודם כל, שכשאת רואה קיר, את חווה אותו אחרת. את אותו קיר. עכשיו, ושימו לב שגם החוויה כל הזמן משתנה. כי ככל שאתה מבין יותר, אתה גם חווה כל פעם חדש את הקיר. אתה כל פעם, את אותו קיר, אתה בא הביתה, אתה חווה משהו אחר. את אותו קיר, הנה קיר, משהו אחר. עכשיו, למה אתה חווה את הקיר אחרת? כי אתה יודע לעבוד דברים. זה במובן אחד. דבר נוסף, כשאתה אומר, אני רוצה לאכול, אתה חווה את זה אחרת. יש, אני רוצה לאכול, מה זה אני? מה זה רוצה? מה זה לאכול? אני זה האחד. שבתוכו יש לו היבט מסוים שזה רק רע, היבט מסוים שזה רק טוב, ובתוכו יש רוצה, שזה גם בבחירה שלי, זה גם לא הבחירה שלי. ומצד אחד אני רוצה את הרצון של עצמי ואת הקיום, מצד אחד אני לא רוצה את זה, ולאכול, ומצד אחד אני יצרתי את האוכל, מצד שני אוכל יצר אותי, מצד אחד זה אחד. יש, את אותו דבר אתה חווה אחרת. אתה אומר אני רוצה לאכול, אתה הולך לאכול, אבל אתה חווה את הדבר אחר. מה הבנת? הבנתי שזה ממשיך אותו דבר. אותו דבר. החוויה היא... את במקולת, את אומרת לו, תביא לי, אני לא רוצה, אני כן רוצה. אותו סיפור, אותו דבר.
מה שאת רוצה יכול להיות. כל דבר, אבל אני חווה את זה בצורה שלא יכולה. ואת מספרת רע לי, ופיתרו אותי, ואכלו לי, ושתו לי, וכל הסיפור, נכון? אבל את חווה את זה אחרת, ואת אפילו בדיכאון מזה הכל, אבל את חווה את זה אחרת. כי את חווה את זה בפרספקטיבה של הבחוץ. וכשחווים את זה בפרספקטיבה של הבחוץ, זה גם נותן לך את האחד, וזה גם נותן לך את האופציה לרצות את זה. כי עכשיו, כשיש לך סבל, אני לא רוצה את זה. אבל כשבן אדם נמצא גם בחוץ, אז קודם כל אני גם באחד, שזה שווה לי, ואם אני באחד, אז אני גם יכול לרצות את זה. כי מהאחד אני גם יכול לרצות את הרע. ואז הסבל הוא טוב מאוד. יש לי גם רוצה לא לרצות את זה, אבל לרצות את זה שאני לא רוצה את זה. יש לך מה שאת רוצה. לבנה, ולבנה אופטימית, תמשיך.